עובדים כמו בחול, והשעונים כמו בחול, והכל נראה חול. אני עמום מהכמות שישנה פה של האנשים, בלי פרסום, בלי שום דבר. אנחנו רק שותים או רק נוהגים, וזה בשבילך חמור. שלא נזדקק! בוקר טוב לכולם, כמה דגשים, חליפות וקסדות, לשים לב לנושא הזה. בנוטס עושים כיוון אחד, עוצרים בתחנת סיום, מסתובבים ויוצאים לנוטס השני. ישנם צירים שמאירים עם קפיצות, תשימו לב, לפעמים אחרי קפיצה כזאת יכולה לבוא פתאום איזה תעלה כזאת. זהו בגדול, שיהיה לכם אירוע מהנה. שיריתם את הזמנים! הנה, אפס. סוס! הבאנו את הסטייג' משהו ממש, טסנו אותו, עפנו אותו, היינו באוויר חצי מהזמן. יש בעיות עם הזמנים, יש בעיות עם הזמנים. 4.58. שזה הזמן האמיתי, רק האחרים נתנו לי 4.24, 4.21. סטייג' טוב, 4 דקות 27. 4.55, אבל הוא רשם כאילו שזינקנו ב-0.6 וזינקנו ב-0.8. איך? 0.6, הוא זינק ב-6. זה צריך לזנק ב-8. קח את השעון הזה, הוא צריך לזנק ב-8. משום מה השעון של ההזנקה היה בעייתי, ואנחנו עצרנו את זה ואיפסנו את השעון, ויש לנו 4 דקות איחור בזמן ההזנקה. זה משפיע על כל המרוץ ב4 דקות. למתחרים זה לא משפיע בכלל. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. נשבר הזרוע של המוט מייצב. זה דבר רגיל שקורה. החלפתי אחי. אתה מכיר אותי, אני הנהג והמכונאי של האוטו באותו רגע. מה המסקנות בין סיבוב ראשון לשני? אתה צריך ללחוץ על הגז. טכני מאוד מעניין, מסלול ממש מאתגר וכיף. מצוין, איך תכננו אותו, עשו אותו ברמה שהיא מאוד דומה לאיך עושים את זה בבינלאומי.
צריך להאריך את המסלולים בשביל שיהיה בינלאומי באמת. קצת קפיצות, הרבה ישרות, מהירויות. כיף, מסלול מאוד כיף. רגוע, מזג אוויר טוב, 2 סטייג'ים נגמרו, עכשיו ממשיכים לשני סטייג'ים הבאים, לכיוון השני. אותו דבר רק הפוך, שני מסלולים שונים לגמרי. בנוטס הם עשו בבוקר לשני הכיוונים. ספר לנו איך הולך לך היום במרוץ. עד עכשיו בסדר, עשינו עכשיו סטייג' וביטלו אותו ממש על קו הסיום, אמרו לנו להיט, ביטלו אותו, לא מדדו אותו. אז אם נצא עכשיו לעוד סטייג' אז קיבלתי סטייג' בונוס. למה החליטו לעצור את הסטייג'? החליטו לעצור, היו איזה 2 כלי רכב, אני חושב סובארו ואיזה בגי שהתהפכו באיזה סיבוב ספציפי, אז מארגנים החליטו לעשות איזשהו אספת נהגים קטנה. גם ליאל התהפך ובאגי אחד התהפכה, ואוטוטו היה מתהפך גם 106 כמעט התהפכה. ברגע שאתם רואים את הפליינג פיניש, עברתם אותו, תורידו את הרגל מהגז. כי מאותו רגע כבר לא מודדים לכם זמנים. הזמנים נמדדים בדגל. תעמדו חזרה בשעה 12:45 בנקודת ההזנקה. בסך הכל, בגלל שהרכבים האלה בטיחותיים ולפי תקינה אירופאית, אין נפגעים, כולם יצאו עם חיוך. נכנסנו למקצה שלישי של הסטייג', הלך לנו ממש מצוין. חיכינו לסטייג' 4, לשפר. ופשוט מה שקרה, הכניסה לסיבוב הייתה מהירה מאוד. גם הנוטס שרשמנו היו מהירים, היינו צריכים להוריד אותו במספר 1. זה באסה שלא מסיימים. פיזית אנחנו שנינו בסדר גמור, נראה לי קצת צוואר תפוס. אבל בסדר, העיקר שיצאנו בריאים. אין מה לעשות, זה מרוצים וזה חלק מזה. זה היה שילוב של נוטס מהיר מדי, כניסה מהירה לסיבוב ויציאה בהפוך על הגג. אנחנו זמנים במקום שני. מי ראשון? חמדה, כל הכבוד לו. אוטו לא סוחב, יש בעיה כנראה במנוע. אני מעדיף לנסוע קצת יותר לאט, כדי שאני אסיים בהצלחה, שאני אסיים עם האוטו תקין. המנוע חלש, לא מצליח לעבור את ה-150 קמ"ש. שלום לצוות DHS, דרך השטח, אלן דובי, איך הולך בינתיים? 2 סטייג'ים שונים לחלוטין, מה ההפיכה של הסטייג'ים. יש לנו קטע מאוד טכני באמצע, קטע מאוד מאוד מהיר, לקראת סוף הסטייג' הראשון, והוא בתחילת הסטייג' השני של משהו כמו כמעט 0.5 קילומטר של מהירות. זהו, נחמד, מעניין. בקשר להזנקות בכניסה 4, הרכב של גמליאל יצא מהמרוץ ולכן רכב 38 יוזנק בזמן ורכב 19 יוזנק 4 דקות אחריו. אנחנו לא נצמצם זמנים, אנחנו פשוט נדלג על 2 דקות של הרכב של גמליאל. האם קיבלת? חיובי, קיבלנו. כמה זמן יש לי? עוד 2 דקות. 2 דקות מספיק. אתה יודע, סגרת, יאללה. יום ארוך, נחמד, מאוד נחמד, רלי ראשון לעונה. צריך להשתפשף עוד קצת, חסר לנו קצת אימונים, אבל בסדר, סך הכל בסדר. מסלול היה בסדר גמור, גם מסומן טוב, גם מעניין. היה ממש בסדר. התחלת עונה טובה, אני מקווה, תכף אנחנו נראה את התוצאות, אני אפילו לא יודע איפה סיימנו. אנחנו מגיעים היום לטקס הסיום של פתיחת העונה. כל החבר'ה של האוניברסיטה שמגיעים מאיתנו שוב ושוב לפעילויות שלנו, והם נמצאים כבקרים, ויכולתם לראות אותם לאורך כל המסלול. באמת, הרבה תודות. לקטגוריה של ה-10 במקום השלישי זכה שוורץ עופר, יחד עם הנהג אביחי ומינר. במקום השני, אור ורנר ודור ורנר.
במקום הראשון נדב קוניאצ'ני. הקטגוריה הבאה היא קטגוריה GT, היא מנתה 4 נהגים. במקום השלישי ג'אבר פאדי עם בוריס. במקום השני זכה עודד דר ורון דר. במקום הראשון זכה נתן פליי וריבלקו אלכסנדר. הקטגוריה הבכירה זה הקטגוריית N. במקום השלישי בן ארי ניר ונילר דודו. במקום השני אלי אלבג ועזרזר זביד. במקום הראשון חמד עודה ונאדר איסה. היה מרוץ מדהים, היה מסלול מעניין מאוד. גם ישורת מאוד ארוכה וגם קטעים טכניים, קצת קפיצות, היה מדהים. שהמרוצים הבאים יהיו רק יותר טובים, זה מה שאני יכול לבקש. המרוץ הזה נוהל יפה. המסלול היה מאוד מאוד מהיר, זה דבר שמקשה עליי לפחות במרוצים האלה מבחינת הרכב. יש לי רק להגיד כל הכבוד לחמדה שלקח את המקום הראשון, ואני מאחל לו פייט קשה, ויהיה פייט איתו קשה, אנחנו לא נוותר. חמדה, הבאת הכי הרבה אוהדים פה היום, ולא אכזבת אותם. סיכום. כן. הסיכום הוא, זה מה שקיוויתי שזה יהיה, וזה מה שהיה, ותמיד נקווה לזה, להיות מקום ראשון, כל מתחרה אוהב שיהיה מקום ראשון. ויהיה בסדר, ומקווים שיהיו עוד נהגים ועוד מתחרים, וזה שילך ויתפתח יותר ויותר. ושזה יתפרסם יותר בארץ, ושיהיה כבר חוק ספורט מותר בארץ, שכבר יהיה, המרוצים יהיו יותר טובים. מקווים להגיע לירדן בהמשך, זה צריך קצת חסות להגיע לירדן, זה לא קל. אלי, תאמץ אותו? אם אני אאמץ אותו, קודם כל נאמץ את עצמי. אני וגבי מנסים להרים ותורמים הרבה כספים למרוצים, ואנחנו מאוד מאוד רוצים שיהיה קצת פרסום, קצת חסות, ושזה יביא עוד ועוד אנשים להתחרות. מפה אני נותן את השרביט לגבי, שהוא קצת דובר יותר טוב מהבחינה הזאת. אנחנו משקיעים מאמץ באמצע השבוע על מנת להכין את המרוץ, ומגיעים קצת, בוא נגיד, עייפים למרוץ, ואנחנו סוחבים את זה על כל עלינו. התפקיד שלנו זה לנהוג, לא לנהל, לא להתקין תקנות, ולא להתקשר כל שני וחמישי למשרד הספורט לראות מה קורה. צריכים לתת לזה סוף, וגם עוד פעם אני קורא לכל מי שיכול להצטרף ולסייע לנו בארגון, בניהול, אנא, בואו.